זינגואלה, זינגואלה, זינגואלה. ששון, התינוק מבצרה, הילד מבית שאן, תלמיד התיכון מעפולה, החניך והמגשים מכן השומר הצעיר בבית שאן, חייל הנחל, שליח התנועה ברחובות, ותחנתו האחרונה, חבר בקיבוץ דביר. כשנולד היה חג בבית. אחרי 3 בנות, כולנו חיכינו לבן. נדרתי נדר אצל הקאדי המוסלמי, שאם יוולד לי בן, אביא כבש. עשינו מסיבה גדולה לכל הכפר, ושחטנו כבש. קראנו לו ששון על שם סבא שלו, ופאוזי, כדי שלא יתבלט ברחוב בין הערבים. כמה שששון היה גדול ורחב, ליד הילדים היה נעשה קטן ורך. מספיק שהיו משמיעים בכי קטן, וששון כבר היה מוכן לעשות כל שיבקשו. רק אל תבכו, היה אומר. בשעת ההשכבה, כשהיה צריך להיפרד, היה נשאר ששון עוד הרבה זמן להציץ בחלון, בודק שהכל בסדר. כשהיה בא לקחת אותה מבית הילדים, היה פורס את ידיו כבר מרחוק וצועק, שני, יריב, ושניהם היו רצים לקראתו. היה מרים אותם גבוה, כל אחד על יד, והולך איתם בכל המשק עד הבית. בעבודה, ששון השתמש פחות במוח, יותר בלב ובכוח. הוא לא נזקק לכל האמצעים הטכניים החדשים לפתור בעיות. בשבילו היה מספיק פטיש ומפתח שוודי, וכל הבעיות היו נפתרות. שבת, 6 באוקטובר 1973, יום הכיפורים, יום חשבון הנפש. ששון הצטרף אלינו לפלוגה למחלקת חבלה. פגשתי אותו בעלייה לרמה, והוא היה גבוה מתמיד, מפוחד, מבולבל. המצב הזה הרגיז אותו. תשמור על עצמך, תוריד את הראש, הוא חזר ושינן. במסעדה, לאחר הפגזה קשה, תוך טיפול בפצועים, נפגשנו שוב. הוא הרגיש שמוטלת עליו אחריות את האח הצעיר לשמור עם חיבוק וליטוף ולהחזירו לאמא הדואגת עם סיפוק והמון חיוך. ביום חמישי בלילה, תוך לחימה קשה, שמעתי שזחל של אחד נפגע. בבוקר חיפשתי את אחי. ראיתי חברים, ראיתי מבטים, הבנתי שגם אתה ששון, שגם אתה אחי, מחוסה כאן בין המתים. כל אותו בוקר ירדו עלינו מיגים בצרורות, אני אספתי שבויים, הם היו פצועים ומבוהלים. לא שנאתי אותם, רק ריחמתי. ההרגשה שלא לשנוא היא פועל יוצא של חינוך. חינוך שכולו שלך, ששון. כעסתי כמה אירוני שדווקא אתה, אחי, לוחם החירות, לוחם את מלחמת העשוקים, נושא בדגל אחוות העמים, נהרג במלחמה בסכסוך בין עמים, וזהו בעצם צחוק הגורל. כמה חבל. ידעתי שבמלחמה נופלים חיילים, אך בסתר ליבי קיוויתי שאצלי זה לא יקרה. והנה, גם אני משלמת מחיר. מחיר יקר מאוד. ששון. ששון שהאמין בתמימות ובקנאות שבכל אדם יש טוב, ורק על הטוב יש להביט. ששון שכה הרבה לדבר על שלום ודו-קיום. ששון שונא הצבא והמלחמה, המחפש קשר לעם הערבי, נפל קורבן לאי ההבנה הממושכת והאכזרית מכל. אחי, עלית לשמיים נטול חיים, ואותי הורדת מהרמה להציל את החיים. בתרמיל מאובק שמרתי הסוד, היה זה שבוע בו לא ניתן היה לגלות.
27 שנים חלפו, וזה נראה המון. לנו, למשפחה, זה היה רק אתמול. אמא ישנה ומתעוררת, ותמיד אותך זוכרת. הדמעות יבשו, העיניים נעצמו, אך הזיכרון והגעגועים רק התעצמו.